Et fait Hachem, Eloïch. Hachela, Lama, Anisari, Chacharkar, Rishima. Rachechem, Shiftechem, Akavana Rachechem, Leshiftechem, Ziknechem, Veshotrechem, Kolis Israël, Taprem, Neshechem, Vegecha, אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך, עד שואב ממך, לעברך, בברית השם אלוקיך. מה אני צריך כל הרשימה הזאת? וגם הרשימה הזאת לא כוללת הכל. כי יש בן אדם, הוא לא ראש שבט, הוא לא זקן, הוא לא שוטר, הוא לא, הוא לא, הוא לא. לכן כל איש ישראל. כולכם. נגמר. תשובה. לומר שכולם חשובים. כולם חיוניים. אם בהר סיני היה חסר אחד, אי אפשר לתת את התורה. כולם חשובים. גם הטף, גם הנשים, גם הגר, גרים בזמן משה רבינו, גרים טובים, לא טובים, גרים. זה כמו בצבא. כל אחד יש לו תפקיד. ואם חסר אחד, יכול להכשיל את הכל. הש"ג נרדם, נכנס האויב. היה אסון. כל אחד הוא חשוב. אגב, כתוב, אתם ניצבים היום. בוודאי היום. לא. הכוונה שזה נכון בכל יום ויום ובכל דור ודור. זה נכון. כל אחד עם התפקיד שלו. אלוהי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. סיום תפילת יום הכיפור, ב-18. במשך אלפי שנים שלא נוצרתי, איני כדאי. לא היה צריך אותי, לא היה כדאי שיבצר. בשנייה שאני כדאי, ריבונו של עולם יצר אותי. ובשנייה שהוא לא צריך אותי, אני הולך. כל אחד הוא חיוני. כל אחד חייב לומר, בשבילי נברא העולם. זה לא גאווה? לא. כי אני אומר, כל אחד חייב לומר, אני, אתה והוא. הרב קוק קורא לזה גדלות ענוותנית. גדול, גדול, אני גדול. בשביל נברא עולם. אבל גם אתה, גם אתה, גם אתה. כמו אותיות ספר תורה. חסרה אות אחת, כל הספר התורה פסול. בקריאת התורה, דיעבד, לא חוזרים על הקריאה. אבל כדי כמצוות כתיבת ספר תורה, אות אחת. כל אדם ישראל הוא אות אחת בספר התורה. ודאי שיש מדרגות באומה. ודאי, אפילו ראשיכם, לא כל אחד הוא ראש. לא כל אחד הוא מנהיג, ודאי. וזקן, לא כל אחד הוא זקן. ושוטר, וטף ונשים, וגר. חוטב עצים, שואב מים, לא כל אחד. זה נקרא בספר אות הקודש, גר ג', הכללה והבדלה. הכללה. יש צד שכולנו שווים. כולנו יהודים. אין הבדל.
ויש הבדלה, כהן לוי ישראל, תלמיד חכם עם הארץ. אבל לא לעשות רק הבדלה, ומי שלא הוא בחוץ, לא, הכללה. אבל לא הכללה שכולם אותו דבר, לא, יש הבדלים. הכללה, דתיים, לא דתיים, חרדים, ציונים, ימנים, שמאלנים, וכן הלאה וכן הלאה. ודאי יש מדרגות, אבל זה לא הנושא. יש הכללה. וכולם חשובים. כולם הכרחיים. כדכתיב, כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם. איפה זה כתוב? שלושת המוסקטרים. וזה מין סיסמה בלתי רשמית של שוויץ. כי הייתה תקופה, לא יודע, רב גדול באזורים מסוימים. אמרו, חבר'ה, כולם להתגייס בשביל כולם. כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם. נכון, זה שלושת המוסקטרים, אבל קבל את האמת ממי שאמר. צה"ל ודאי זה ככה. אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. חייל אחד נופל בשבי, שולחים במחלקה שלמה, גדוד שלם להציל אותו. ולכן, כל אחד תפקידו המיוחד. מה תפקידי המיוחד? אני לא יודע. אתה תראה במשך הזמן. אין סלקציה. והקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד. ואדם לא צריך להתייאש ולומר, אני לא שווה, אני לא שווה. אתה שווה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. זוהר שמות. אלמלא היו יודעים בני נשה. אם בני אדם היו יודעים, רחימותא דרחים קודשא בריך הוא לישראל, את האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הוו שאגין ככפיריה למרדף הבטרי. היו שואגים כמו כפירים לרדוף אחריו. אם היו יודעים איך הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, ואת כל אחד מישראל, כל מה שהוא, אוהב אותו. הוא מיוחד. בספר שפחי רבי חיים ויטל, תלמידו של אריזל. אריזל אומר, דע לך, כי גדולת הנפש אינה תלויה כפי מעשה האדם, רק כפי הדור ההוא, כי מעשה קטן בדור זה שקול בכמה מצוות בדורות ראשונים. בדור הזה של אריזל קשה לקיים מצוות. מצווה אחת שווה כמו בדורות הראשונים, אמרו הרבה מצוות. אז זה יותר קל. אז מה נדבר אנחנו בדור שלנו? הקדוש ברוך הוא, יש לו נחת רוח. אומרים חז"ל, מכל מצווה משל כל אדם יותר מכל מלאכי השרת. מרגלית, מרגניתה, ופיהם של חכמי יבנה. ברכות י"ז. אני בריאה, וחברי בריאה. אני בריאה, אני בעיר, בישיבה. חברי בריאה, בשדה, חקלאי. אני משכים, והוא משכים. אני רץ, הוא רץ. אני איני מתגדר במלאכתו. אני לא אומר, מה אתה עובד? חקלאי.
ביטול זה בתורה, יאי, זה, לא. מעריך אותו מאוד. והוא אינו מתגדר ממלכתי. הוא לא אומר, בטלן, לומד תורה, לא. לא, אני לומד תורה, אני מעריך אותו. הוא חקלאי, הוא מעריך אותו. לי יש סמל בני עקיבא, תורה, תורה. לא, יש לי סמל, תורה ועבודה. תורה זה בשבילי, עבודה זה בשבילו. ולא, יש סמל, עבודה תורה. עבודה בשבילו, תורה בשבילי. שמא תאמר, אני מרבה והוא ממעיט. כלומר, כולם שווים, אבל יש שווים יותר. על זה נאמר, אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. כלומר, יש אדם עם יכולות גדולים, יכולות גדולות. יש אדם עם יכולות קטנות. הקדוש ברוך הוא לא הישגי, הוא מאמצי. לפום צערה אגרה. השכר לפי המאמץ. כולם. ודאי. יש אדם הוא גאון, גומר כל יום. ‫150 דפי גמרא, הגרא. ‫הרב קוק, רק 60 דפי גמרא ‫בעיון ליום, רק. ‫הוא לא בדרגת הגאונים. ‫אומרים על השח שבשולחן ערוך, ‫כשהיו קוראים לו לתורה, ‫מהכיסא עד הבימה, ‫היה מהר חוזר בראש על כל השס. כי אחרת, על מה הוא מברך? איזה חסר. מה? יכול להיות גם על השאגת הרייה. לא, התבלבלתי. אמרו את זה על הרוגת שווי. אבל אני לא מאמין לסיפור הזה. השח, על כל פירוש שהיה כותב, היה עובר על כל השס לראות אם זה לא סותר. יכול להיות שלקח לו זמן. אומרים לו, רוגצ'ובי היה עובר על הכל. רוגצ'ובי גאון גדול מאוד, אבל זה נראה לי חריף מדי. אם כן, שמח בחלקו. שמח בחלקו הגשמי, כסף זהב, וגם שמח בחלקו הרוחני. שלא קיבלתי חוכמה כמו הרב הזה, ולא בינה, ולא כוחות נפש, ולא ולא. זה מה שקיבלתי. שמח וחלקי. אני לומד, שוחר, לומד, שוחר, לומד, שוחר. שמח וחלקי. הרב דוד כהן, הוא קורא דבר. פעם אחת, זוכר לכל החיים. אבל אל תחשוב שבגלל שאתה יושב עם קומו, אתה תדבק. לא, זה לא הולך ככה. כל פנים זה יעלה לך 14 אגורות, סגולה, שווה מקומו. יש אחד, לומד, שוכח, לומד, שוכח, לומד, שוכח. כל השיטות לזכור לא עוזרות לו. שמח בחלקו. אני השם אלוקיך. אלוקיך שלך. פרטי, פרטי. והוא אלי. שלי, וחי גואלי, וצור חבלי בעשרה, והוא ניסי, ומנוס לי, יום אקרא, בידיו כדרוכי, ותישן וירא, ומרוכי גבייתי, השם לי ולא ירא. ריבונו של עולם הוא פרטי שלי. שאלו מחנך, עיתונאי לא חכם, שהיו לו הרבה ילדים, איזה מהילדים אתה אוהב הכי הרבה? הוא ענה, זה שאני עכשיו איתו. עכשיו אני איתו, הוא כל עולמי. שום דבר לא קיים. אז הקדוש ברוך הוא, את מי הוא אוהב הכי הרבה? זה שהוא עכשיו איתו. אפשר לדעת עם מי הוא עכשיו איתו? כל אחד. הוא עכשיו איתו. ובמיוחד שאדם הזה מתפלל, מקיים מצוות וכו'.
אם כן, ספר נפש החיים, שער א', פרק א', אתה עושה מצווה, היא פועלת על כל העולמים. שלא תגיד, מי אני, הדל וחדל, מה אני כבר עושה. לא. אתה מקיים כל העולמים. אחד שאל את הרב קוק, איך עובדים את השם בשמחה? איגרת. אני אומר, תראה, זה לא נושא לאיגרת, זה נושא של ספר שלם, אבל פטור ללא כלום, אני לא רוצה. יגידו לבן אדם, אתה מוכן לעשות טובה לכל המין האנושי? כן. אפילו אם לא אדם אידיאליסט, כל המין האנושי מוכן. תעשה מצווה. וזה אתה עושה טובה לכל המין האנושי. או למה לא אמרת קודם, אני אעשה מצווה. אז מצד אחד, בשבילי נברא העולם, מה שנקרא, ויגבה ליבו בדרכי השם. גאווה. גאווה ענוותנית. דלותי. ובכל זאת, לינה אלושיע. אני יכול להושיע את כל העולם. אבל פי שאני דל, אולי, בגלל שאני דל. היצר הרע אומר לבן אדם, מי אתה, מה אתה? תרגיל מחוכם שיצר רע. במקום לומר לך, תעשה עבירה. 5 דקות, עוד עבירה, עוד עבירה, עוד עבירה. זה משרה מלאה. היצר אומר לך, אתה סמרטוט. אתה לא שווה. אתה עושה תשובה בקושי. שוב נכשל. די, נו. עזוב, אתה לא שווה. ואתה מאמין לו. ומוותר על הקרב, והוא יוצא לחופשה ללא תשלום. הוא כבר לא צריך לעבוד. אתה עובד בשבילו. כי הוא שכנע אותך, מה אתה? לא. אני חיה, אני יקר. אין כמוני. התורה ניתנה על הר נמוך. אדם נמוך. היה אחד שמת. פסחים נון. אחרי שהוא מת, התעורר. אביו אמר, איזה פחד מוות, חשבתי שאתה מת. הייתי מת. היית באמת מת? מת. נס. קמתי לתחייה. אז תספר מה ראית שם. אין מה לספר. עולם הפוך ראיתי. בלגן. עליונים למטה, תחתונים למעלה. עליונים, אנשים פה, במעמד סוציו-אקונומי גבוה, שם הם על הקרשים. אנשים פה, מעמד סוציו-אקונומי נמוך, שם הם גבוהים מאוד. עולם הפוך ראיתי. עולם ברור ראית. פה זה עולם הפוך. פה לא מעריכים אדם לפי משהו. הוזרתם. יהיו לך הפתעות שם. מלמעלה, מלמטה. אדם נברא יחידי. אדם שקול כנגד כל העולם. רגע, אם כל אדם שקול כנגד כל העולם, אז זה בעיה מתמטית. אל תדאג. הקדוש ברוך הוא לא כפוף לבעיות מתמטיות. לכן, כל נשמה היא מיוחדת. כל אדם אין דומה לו. והוא יקר, והוא חשוב. יש זקניכם, יש ראשיכם, חוטבי עצים ושואבי מים. גם הם עם ישראל. כל אחד. זה החלק הראשון. אבל גם כתוב, כולכם. למה אני אסר את המילה כולכם? קודם אומרים, כתוב כולכם. למה צריך פירוט? עכשיו אני אשאל הפוך. אם יש פירוט, ובמיוחד חורים נסתמים על ידי כל איש ישראל, אז מה אני אסר כולכם? כשאני לעצמי
מה אני? לבד. אני לא שווה. אבל קודם אמרת שזה שווה. אני שווה יחד עם כלל ישראל. כולכם. אי אפשר בלי כולכם. כל ישראל ערבים זה לזה. מסביר הרי מה קרה במשה קרות תוברו בספר תומר דבורה. ערבים מעורבים. חלק מהנשמה שלך אצלו. חלק מהנשמה שלך אצלו. אתה עושה עבירה? יש לו עבירה. אז הוא אומר לך, אתה מוכן לרדת מהעבירה? מה אכפת לך? אכפת לי. אני גר אצלך. ואתה גר אצלו. כלל ישראל. פרט וכלל. אמר רבינו הרב ציודה. פרשת כי תבוא. שמלותיכם לא בעלו מעליכם ורגלך לא בצקה. שמלותיכם רגלך. לא רגלך שמלתך. למה? שמלה מעבירים בין חברים. אתה יכול להשאיל לי סוודר בבקשה? נעליים לא מעבירים. כי אחד יש לו רגל עקומה כזאת, ואחד ככה, אחד ככה, אחד אלה. לא מעבירים נעליים. התרת עגונות. אי אפשר להכיר את הפנים. הנה זה הבגדים. זה לא מוכיח. אולי השאיל לחבר. זה הנעליים שלו. זה כן. דיסקי צהל בנעליים. שעשה לי כל צורכי נעליים. התרת עגונות אמר נעליים. הוא מעשה בתערוכה גדולה בקנדה. אישה חרדית הלכה לשירותים. אמרה לה ילדה, חכי לי. יצאה מהשירותים, הילדה לא הייתה. היא לא התבלבלה. מיד הודיעה למשטרה. המשטרה סגרה את התערוכה, שאף אחד לא יצא, 300,000 איש, וסרקה מטר מטר עד שמצאו את הילדה. גנבו אותה כדי לעשות איתה סרטי תועבה. החליפו לה בגדים, סיממו אותה, צבעו לה את הפנים, ואיך זיהו אותה? נעליים. הם לא למדו גמרא. נעליים. לכן, גם הכלל, סמלותיכם, גם הפרט. רק לך, לא בצקה, לא נהפכה לבצק. נעליים מותאמות. וישב איש תחת גפנו, ואיש תחת תאנתו. ומה עם רימון? מה עם חיטה? הוא שאוכב, גלו זה וזה. אמר רבי נחמן בסעודה. תאנה זה פרט. גפן זה כלל. מצוות ביקורים. אדם יורה בסוד תוך שדהו. תאנה שביקרה. זה התאנה הראשונה. כולם ירוקות והיא מוכנה. כל תאנה נשוי משלה, פרט. גפן, מורידים כולם יחד. קומביין. וגם שותים יחד. שותים יחד. הצרפתים אוהבים לשתות יין. ברחוב, כל 5 מטר, איזה בית מחזר פיצי פיצי, שותים יין. שותים, שותים, שותים. אמרו הצרפתים. בזכות היין, זה חוסך לנו מחלות. תבדקו. מחלה זו, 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 בצרפת נמוכה. זה בזכות היין. אמרו האמריקאים, stupid Frenchman, זה לא בגלל היין. זה בגלל היחד שהם שותים את היין. גם אם היו שותים יחד מים, הייתה אותה תוצאה. זה נכון. היחד.
היין. תאנה, פרט. יין, כלל. רימון, פרט וכלל, כלל ופרט. ראיתם כבר רימון? רימון. יש תפוח, מה? יש כאן למטה. יש כאן למטה. תפוח, גרעינים קטנים, הרבה. הפרסק, גרעין גדול. רימון, הכל גרעינים. הכל גרעינים. איפה הפרי? הפרי זה הגרעין. בדיחה. יצאו רימונים לא יודע, שוודיה, אמרו חבר'ה, אחרי שזרקנו את כל הגרעינים, רק נשאר כזה לבן, לא טעים. לא, הגרעין זה הפרי, והפרי זה הגרעין. כל גרעין פרטי, כולם ביחד, הם עושים את הפרי. ושמתם לב, הם לא דוחפים אחד את השני. כל אחד יש לו צורה אחרת. אחד חתוך פה, אחד חתוך פה, ומסתדרים יחד. הגרעינים של הרימון. הרימון, כלל ופרט. פרט וכלל. אם כן, התורה היא פרט, התורה היא כלל. הפרט הוא מיוחד, יחיד ומיוחד. יש אפילו שיר, בצהל שכחתי. לכולם בגדי חקי, לכולם נעליים. אבל החייל שלי הוא מיוחד. מישהו מכיר את השיר הזה? לא. כלל. 18, כלל. רפאינו, השיבנו. מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. הגויים זה לא ככה. הם לא עם אחד. הרב קוק ביארת בעצם, אנחנו עם היחידי. הם לא עם. מה הם? התקשרות של אינטרסים. חברת אחריות גדולה. חברת ביטוח גדולה. זה כל העמים. אינטרסים, משותפים. אנחנו לא. אנחנו יחד. מה זה? שערו של עשיו. מלאך. יש להם מלאך, ודאי. אבל מה שמדביק אותם זה לא המלאך. המלאך זה טיפת דבק. הדבק זה האינטרסים, לא המלאך. המלאך הוא צדדי. אלישע, לשונמית. אפשר לעזור לך משהו? רוצה שתדבר על המלך? בתוך עמי אנוכי יושבת. אני לא צריכה כלום. אני בתוך עמי. אני, הפסוק הזה מובא 5 פעמים בזוהר. לגבי הכלל. אין לי דאגות פרטיות. יש לי דאגות בשביל עמי. זה מה שאני צריך. זה מה שמפריע לי. לא עובריכם בברית. בברית השם אלוקיך. הברית אי אפשר בלי כולכם. הפרט הוא מיוחד. אבל נשען בכולכם. אנו צונך. צון אחד. ולכן, כל מה שאנחנו עושים זה מהכוח של כולם. כאשר בתוך הכולם הזה, כל אחד הוא מיוחד. ומה אחרת? תמהיל אינטרסים.
אנחנו מחוברים. כשאנחנו לא מחוברים, חורבן בית שני. גם חורבן בית ראשון. בגלות, פירודים. עם מפוזר ומפורד. אז השם כרת ברית. ברית נצח. איתי, כן איתי, עם כל אחד. אבל איתי בתור חלק של עם ישראל. בתוך עמי אנוכי יושבת. כלל ופרט. יש משטרים, לא אכפת להם הכלל. הפרט, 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 קפיטליזם. יש משטרים, לא אכפת להם הפרט. הכלל, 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 רוסיה, רוסיה. איך אומרים בישיבות? זה טריפה, זה נבלה. ואנחנו אומרים, כלל ופרט. כלל. שצר לפרט, פרט שצר לכלל. כלל ופרט וכלל, פרט וכלל ופרט. כל היוצא מן הכלל, לא להם מעצמו יצא, אלא מן הכלל כולו יצא. מחובר. לימוד גדול. בכל הזמנים, ומיוחד בזמן הזה, שיש שלא מבינים. שאנחנו כלל אחד, עם אחד, מי כאן חי ישראל גוי, אחד, אחד ומאוחד בארץ. לא מבינים. לא מבינים שאני לדודי ודודי לי, וכיוון שאני לדודי ודודי לי, כולנו בדודי לי, אז אנחנו יוצרים את הכלל. אפשר לקבל לא להטריח חלק ב', גם בחלק א', אם כבר, שלא יגיד קריאת שמה, הבוחר ועמו ישראל באהבה. מה זה ב'? ב'. אבל לפני זה, אם אין א', אין, לא חשוב, עזוב. אחר כך 18. אבל קודם הבוחר בנו ישראל באהבה. אומר הרב, הנה. הבוחר בנו ישראל באהבה. הנה, זה עם ההערות של הרב סביטאו. זה לא סתם. הבוחר בעמו ישראל באהבה. אהבה רבה אהבתנו. עמוד ריש ממלף. כל חשק העבודה. עבודת השם, אדם ישראל, חשק עצום לעבודת השם. שמחת מצווה, הוא שמח של מצוות. התמדת תורה, לומד, לומד בשקידה. ברק חידושים, מבריקים לו חידושים בתורה. והתנוצצות רוח הקודש אפילו, בלב השרידים אשר השם קורא. כוונת התפילה ואור שלוות האש של תפילה, כל אלה. מוכרחים להיפגם אם באה הכנסת יסוד פירוד מכללות כנסת ישראל חלילה. אם אין אחדות עם ישראל, כל זה הלך. נעלם, נמחק. אריכות גדולה מאוד, הפסקה הזאת היא גם באורות. אורות עין דלת. מקורות. של הרב ציודה, בסוף, עמוד
חלק ב' תף סמך ח' בית דוד, בספר אמונה שכתב הנחלת דוד. כאשר העובד עבודה זרה כופר באחדותו יתברך שמו ומשתף לו דבר אחר, כך עלו מזה עוון המחלוקת ופירוד הלבבות בין אנשי אומה ישראלית היא עצם הכפירה, כמו כן באחדותו יתברך שמו. עובד עבודה זרה הוא כופר באחדות השם. מי שעושה פירוד בעם ישראל הוא כופר באחדות השם. זה לא יעזור לו לומר מה שהוא רוצה. למה? כי שורש אחדותו יתברך שמו מחייב שיהיו כלליות העם הקדוש הישראלי מתאחדים יחד באהבה ואחווה וראות, אגודים יחד, צמודים כאיש אחד, מבלי שום פירוד והתחלקות. כי כן, כאשר הבורא יתברך שמו הוא האחד הפשוט ההחלטי, לא מורכב, מוחלט, ככה לעומת זה העם הקדוש הישראלי להיות נשמתם אצולה ממקור האחדות, כאשר כינו החכמים אמיתים חלק אלוקה ממעל, מחויבים להתאחד יחד צמודים וקשורים זה בזה יותר מהתאחדות הגוף האחד המחובר מאיברים רבים, כי אחדות העם הקדוש הישראלי מעיד על אחדותו יתברך שמו. ולזאת מבואר עוון המחלוקת, כי הוא ממש כעבודה זרה. יען כי הפירוד ההווה מן המחלוקת הוא היפוך האחדות, הוא כאילו מעיד על עצמו שאין לו חלק באלוהי ישראל. ציטוט מפרי הארץ של רבי מנחם מנדל מויטבסק, שבין כך ובין כך קרויים בנים. זה בגמרא קידושין למד בה. בנים אתם אנשים לקיחם. אם נוהגים מנהג בנים, הם נקראים בנים. לא נוהגים מנהג בנים, הם לא בנים. לא נכון, אומר רבי מאיר. בין כך ובין כך קרויים בנים. שנאמר, בנים שכלים, ואומר, בנים לא אמון בם, ואומר, בנים משריטים, ואומר, תחת אשר יאמר לו, מי אתם? יאמר בני אל חי. מה יבוא אומר? למה ארבע הוכחות? אולי תגיד, הם לא יודעים, הם שוגגים, שכלים, הם בנים. אבל אם הם כופרים, לא. תלמוד לומר, בנים לא אמון בם. הוא כופר, הוא בנים. הוא כופר, הוא בנים. אבל לא, אם הוא עובד עבודה זרה, תלמוד לומר, בנים משחיתים. תאמר, בסדר, בסדר, הוא בנים. אבל הוא בנים סוג ב', לא סוג א', שנאמר, תחת אשר יאמר לו עמי אתם, יאמר בני אל חי. אומר רבי מנחם מויטבסק, ומי שבין כך ובין כך קרויים בנים, והוא שאינו נוהג ביחס זה, הוא לא מתייחס לכל היהודים כבנים אתם לשם אלוקיכם, מפריש עצמו מן הכלל. להיות הוא פרטי והשפעות כללות ישראל אין לו חלק עמהם. זהו, הוא ממשיך, הוא אומר אתם לא עם ישראל. עכשיו אתה לא עם ישראל כי אתה מתפרד מן הכלל. אז זה לא סותר. כולכם, ויש רשימה. הכולכם מורכב מהרבה. והכולכם מורכב מהרבה, וכל האחד מן הכולכם הוא מיוחד. יש לו תפקיד מיוחד. אשרינו שזכינו לרב קוק שילמדנו דברים כאלה. עד כאן.